היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. אתם יודעים שאני ממש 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 אוהבת את תל אביב. אני גדלתי בירושלים, אבל אני גרה בתל אביב הרבה זמן, ואני מאוד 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 אוהבת את תל אביב. תל אביב עיר כל כך יפה, אבל אני גם מאוד אוהבת את העירייה, the municipality, העירייה של תל אביב, בגלל שכל הזמן מי שגר בתל אביב מרגיש שכל הזמן עושים דברים קטנים בשביל שיהיה יותר נחמד וטוב לאנשים. כל הזמן חושבים על האנשים. אז אני הולכת ברחוב ויום אחד פתאום אני רואה, יש פה מקום חדש לעשות פיקניק, איזה יופי, יש פה כזה מקום. או וואו, יש פה שולחן וכיסאות לשבת, ואפשר אפילו לשים USB בחוץ, וואו, ויש פה פתאום עצים חדשים, וכל הזמן יש דברים חדשים. והעירייה, the municipality, העירייה של תל אביב עושה גם הרבה מאוד דברים. יש הרבה דברים בחינם פרי בשביל ילדים, בשביל אנשים בגיל 60 פלוס, 60 פלוס, בשביל אנשים שמדברים אנגלית, יש וואטסאפ, אפשר להיכנס לכל מי שרוצה, כל הדברים שיש בשביל אנשים שמדברים אנגלית, יש דברים לספורט, יש דברים, כל מיני דברים. אז אני תמיד ידעתי שזה מאוד מאוד מעניין, ותמיד אני מסתכלת לראות מה חדש ומה עושים. ופתאום אני למדתי על משהו שהוא ממש ממש חדש בשבילי, אבל זה קורה כאן בתל אביב כבר כמה שנים. אז תחשבו שיש ילדה בת 14, והיא במצב לא טוב, היא רבה, she fights, היא רבה עם אמא שלה או אולי עם אבא שלה, והיא הולכת מהבית, והשעה אולי 12 בלילה, אולי 1 בלילה, בעברית אנחנו לא אומרים 1 בבוקר, אנחנו אומרים 1 בלילה, בסדר? אולי 2 בלילה, והיא הולכת ברחוב. מי יודע מה קורה לילדה כזאת, אוקיי? או ילד גם אולי בן 15 או אפילו 16 שלהורים, to the parents, להורים לא אכפת והוא פשוט יוצא, אולי הוא שותה, אולי הוא מעשן, he smokes, כל מיני דברים. מה אפשר לעשות? אז עיריית תל אביב עשתה משהו כל כך מעניין, וקוראים לזה אכפת בלילה, אוקיי? We care in the night, בסדר? or caring in the night. מה זה אכפת בלילה? בכל מיני מקומות בתל אביב, שיש שם הרבה טינג'רים שהולכים ליד הים, בעיקר ליד הים, בחוף in this beach, בחוף פה ובחוף שם, בכל מיני מקומות בתל אביב, יש אנשים שהם באים בלילה, עד ממש ממש מאוחר. יש מקומות כמו בחוף טרומפלדור, שאנשים משעה 9 עד שעה 3, בסדר? ממש ממש מאוחר. והם עושים מקום נעים בשביל טינג'רים, בשביל נערים. מה יש שם? יש שם קצת אוכל, יש שם פטל, פטל זה כמו ג'וס אבל עם הרבה סוכר, יש שם קצת פטל ויש משחקי קופסה, board games, והרבה מקומות שאפשר לשבת ולדבר. ואני קראתי על זה כתבה כל כך מעניינת שכתבו ממש ממש עכשיו, ופתאום אני מחפשת ואני רואה שזה משהו שיש כבר כמה שנים בתל אביב ואני אף פעם לא שמעתי על זה. אוקיי? אז אנחנו היום נדבר על הכתבה שמספרת לנו את הסיפור של אכפת בלילה. זה כתבה של שירה קדרי עובדיה, וכתוב כאן, העובדה, the fact, העובדה שהוא כאן איתנו, העובדה, the fact, שהוא כאן איתנו ולא שותה, או רב פייץ, רב מכות, פיסט פייץ, על הטיילת, טיילת זה כמו לטייל, זה פרומנד, זו הצלחה, בסדר? אז מה הם אומרים?
יש היום בתל אביב ובכל ישראל ובכל מקום, יש בעיות קשות של סמים, drugs, יש אלכוהול, יש סתם בעיות. מה שהם עושים פה זה הם פותחים מקום שהוא פינה בטוחה. בסדר? יש מקום נוח, אפשר לשבת, אפשר קצת לשתות פטל, ויש שם אנשים מבוגרים, adults, שמקשיבים. והם פשוט מסתכלים כל הזמן, וכשהם רואים טינג'רים בלילה מסתובבים, הם אומרים, בואו תהיו איתנו. והם אומרים, אנחנו לא רוצים כלום. וזה מה שפותח את הלב שלהם. אז אחד מהמדריכים, the counselors, קוראים לו יצחק יוניאן. והעיניים של יצחק יוניאן מסתכלות, כל הזמן הוא מדבר, אבל הוא מחפש. הוא מחפש, אולי יש פה איזה טינג'ר. ואז פתאום הוא רואה שתי בנים שבאים. ואז הוא אומר, בואו, והם אומרים, מה זה? זה בחינם? Is it free? מה יש לאכול, אוקיי? ואז הם הולכים. והוא יודע, טוב, זה מה שאני עושה, אולי הם יבואו. ובאמת, אחרי רבע שעה, הם חוזרים. והפעם הם באים, ויש מיץ פטל ובייגלה ומשחקי קופסה, board games, ובעיקר יש מדריכים, counselors. אז התפקיד שלהם זה לדבר ולהקשיב. והם אומרים, הוא אומר, יצחק יוניאן, ששואלים אותו, באמת הטינג'רס, הנערים, הם באים? למה הם באים? הוא אומר, כן. הם באים, הם חוזרים לילה אחרי לילה. יוניאן הוא בן 35 והוא מכיר טוב מאוד את הדינמיקה הזאת. הוא איש טיפול, he's a caretaker, שהוא עובד עם כל מיני אנשים, אבל בקיץ הוא כאן, הוא עוזר לנערים. לפני כמה שנים הוא הכיר כאן אישה שהיא גם הייתה מדריכה, ואז הם התחתנו, they got married, ועכשיו הם ביחד, כל אחד עובד על הדברים שלו. היום הוא המנהל, he's the boss. הוא המנהל, he's the boss, הוא הבוס של המקום הזה בחוף טרומפלדור, וזה אחד מ8 מקומות במסגרת של התוכנית, this plan, לילדים ולנוער, נוער זה teenagers, בסיכון, at risk. וזה חלק מתוכנית שיש בה עוד דברים של עיריית תל אביב, שהיא עושה כל מיני דברים, זה רק חלק אחד מהתוכנית from the program. הרעיון מאוד מאוד פשוט, אוקיי? מה שהם חשבו, הם אמרו ככה, הנערים, the teenagers, הנערים הם פה, בסדר? הם באים לפה. אז למה שאנחנו לא נהיה פה, בסדר? לא לחפש אותם, אבל פשוט לפתוח מקום איפה שהנערים והנערות באים. ואז הוא אומר, מה הקאץ'? What's the catch? מה הקאץ'? ככה אומרים בעברית. והוא אומר, אין קאץ'. והם לא מבינים, הנערים, כי כל הזמן הם מחכים לראות מה רוצים מהם. אולי רוצים זה, אולי רוצים... הם לא רוצים כלום. כל מה שהם רוצים זה שהנערים ישבו וישחקו במשחקי קופסה וידברו וישתו קצת מיץ פטל, וזה יותר טוב. והוא אומר, אם הם יושבים פה ולא מדברים כלום, זה טוב, בשבילי זה טוב. כי אם לא, הם יהיו בחוץ ומי יודע מה הם עושים. אבל בדרך כלל הם כן מדברים. כשאם אנחנו באים ללילה למקום הזה בחוף טרומפלדור, אפשר לשמוע שהילדים מדברים הרבה מאוד. מסתכלים, באחת הפינות יש 3 ילדות שהן משחקות טאקי, אוקיי? טאקי זה משחק מאוד מאוד ישראלי. ואז יחד עם לשחק טאקי הם מדברות עם המדריכה, with a counselor. במקום אחר, טינג'ר מדבר עם מדריך, והם מדברים על דברים מאוד מאוד חשובים. הם מדברים על התוכניות, מה הם עושים, תוכניות לקיץ, תוכניות בהמשך הערב, מה הם עושים. ולפעמים
לפעמים מדברים על דברים אפילו באמת יותר עמוקים, deeper. הם מדברים על מה קורה כשמעשנים, שזה ממש לא טוב בשביל הגוף. לפעמים הם מדברים על מערכות יחסים, relationships. המדריכים לא שואלים שאלות, לא, הם פשוט מדברים והם נותנים. ובאמת, לפעמים באים נערים שכל מה שהם רצו זה לשים את הטלפון שלהם ואולי לשתות קצת פטל, ופתאום עם השיחה פתאום עולה, מתחילים לדבר על דברים מאוד מאוד קשים שצריכים עזרה. אז הוא אומר, אוקיי, מה שאנחנו רוצים זה שהם ירגישו בטוחים, safe, בסדר? שיהיה להם נוח, אוקיי? שיהיה להם מה לשתות, שיהיה להם מה לאכול. ואם אנחנו יכולים גם להצליח להכיר אותם, זה באמת מאוד מיוחד, בגלל שזה נערים, טינג'רס, שהרבה פעמים לא מדברים עם מבוגרים שמקשיבים, הם מדברים רק עם מבוגרים שאולי מנצלים, take advantage, מנצלים אותם. והרבה פעמים בסיטואציה הזאת, בזמן הזה, בלילה מאוחר, הנערים והנערות מדברים על דברים שהם אף פעם לא דיברו. ואז הדר כהן היא עובדת סוציאלית. מה זה עובדת סוציאלית? social worker, אוקיי? היא עובדת סוציאלית. היא אומרת, זה דברים קטנים, בסדר? אם הוא יושב פה ומדבר איתי ומספר על החיים, זאת הצלחה. הוא פה איתנו ולא רב מכות על הטיילת או שותה, זה הצלחה. אבל לפעמים פתאום אני שומעת שהוא לא הולך לבית ספר, או שיש לו בעיה, הוא לא יודע עם מי לדבר, וזה נער, טינג'ר, שהוא לא ילך לרווחה, רווחה זה social worker, רווחה זה welfare, הוא לא יגיד, היי, אני צריך עזרה, אבל פתאום פה הוא מדבר. אז הם מספרים, לדוגמה, שלפני כמה ימים הגיע נער שהיה נראה שממש קשה לו, יש לו איזה בעיה. והם ראו אותו מסתובב זה כזה lingering או hanging out, בסדר? מסתובב והוא לא נכנס, הוא רק הלך ככה ליד. אחרי יום הם כבר ראו, היי, אתה פה, יאללה, בוא, תשתה קצת מיץ פטל. בקיצור, הוא בא. והוא נכנס, ואז הם מתחילים לדבר, ופתאום הם רואים שהוא צריך ממש עזרה, בסדר? הוא היה צריך, הם לא מספרים מה היה, אבל הוא היה ממש צריך עזרה עם הרווחה, with welfare, אז הם קראו לעובדים סוציאליים שיבואו לעזור לו. אבל הם אומרים שגם אם זה לא כל כך דרמטי, הם מאוד מאוד שמחים שהם שם. בגלל שזה בסדר, גם אם זה לא מישהו שיש לו בעיות קשות בבית, זה אולי סתם מישהו שהוא לבד, אוקיי? והוא צריך קצת עזרה, הוא צריך אולי ללכת ללמוד איפה הוא יכול ללכת אחרי בית ספר, לפגוש עוד נערים או רעיונות, או אולי הוא צריך עזרה, רעיון ללכת שאולי כדאי לו לעבור בית ספר, כל מיני לדבר, אוקיי? הם אומרים שזה נער שכל מי שרואה אותו כל יום בדרך כלל לא ישמע את הדברים האלה, אבל פה פתאום זה יוצא. והוא אומר שהרבה פעמים נערים לא מבקשים עזרה. They don't ask for help. בסדר? אבל הם צריכים לדעת שיש מישהו מבוגר, an adult, מבוגר שם, שרואה אותם. בסדר? והם אומרים שצריך לפגוש אותם במקום שבו הם, בגובה העיניים, ככה אומרים בעברית, בגובה העיניים, in the height of the eyes, בסדר? אז זה כאילו שני אנשים ככה עומדים בגובה העיניים, לא מלמעלה למטה, בגובה העיניים, בסדר? אנחנו לא שופטים, we don't judge, אנחנו לא שופטים, ואנחנו באמת
רוצים להקשיב. והם אומרים, זה צריך לעשות לפני שהילדים מתחילים לשתות אלכוהול, לפני שקורה משהו, לפני הפגיעה, the hurt, לפני שהילדה איזה מישהו מנצל, takes advantage of her לפני. וזה מאוד מאוד מעניין לראות איזה גיל הנערים באים, בסדר? ולפני 10, זה מקום שנפתח ב10 בלילה, רואים שנערים צעירים ממש בני 13, אוקיי? הם הולכים והם מחכים כבר שהמקום ייפתח. אבל כשזה קצת יותר מאוחר, קרוב יותר ל-12, יש כבר גילאים, ages יותר מבוגרים, יש אנשים שכבר מכירים, הם באים פעם שנייה ושלישית, יש אנשים שפעם ראשונה פשוט באו, היי, מה יש פה? ויש נערים שגרים בתל אביב שבאים פשוט מהבית, הם באים להיות שמה. ויש גם הרבה מכל הארץ ומכל הסוגים. ומקיץ לקיץ לצוות יש פרספקטיבה חדשה על מה קורה לנערים בישראל. הם אומרים שזה ממש מציאות קשה, a hard reality, והילדים מרגישים שהם צריכים לברוח, to escape מהמציאות. הוא אומר, אני רואה הרבה יותר נערים שמעשנים, they smoke, הרבה יותר שהם עושים סמים, drugs, והרבה יותר שותים אלכוהול. ובתוך המקום בחוף, אסור לשתות, אסור לעשן, ולא יודעת למה הם אומרים לנערים לא אכפת. בגלל שהם מרגישים שהם יכולים לצאת, אם הם רוצים, הם יכולים לבוא, והם רואים שרוצים שיהיה להם טוב. אוקיי, אז פה הכתבה נגמרה, הסתיימה, the article's finished, אוקיי? אבל בגלל שאני הייתי כל כך בשוק מהסיפור הזה, אני חיפשתי קצת בגוגל, ופתאום ראיתי עוד כתבה, אוקיי? כתבה מאוד מאוד ארוכה, והיא מאוד מעניינת בגלל שהיא כתבה מ-2024, אוקיי? לפני שנתיים. והיא מדברת על הנערים שהיו פה בתל אביב, אבל הם בעצם באים מהצפון, from up north, בסדר? ובגלל המלחמה הם היו פה בתל אביב, והם מספרים את כל הסיפור, איך הם היו בתוכנית in this program אכפת בלילה. ואני יודעת שהפודקאסט כבר מספיק ארוך, אבל אני קצת כמו נערה בסיכון, a teenager at risk, זה מאוד מאוחר עכשיו, השעה אחרי 12 בלילה, אבל אני לא רוצה לישון, ואני לא רוצה ללכת לאכפת בלילה, להיות עם נערים, אז במקום זה, instead of that, אני גם אספר לכם, אני חושבת שזה יהיה מאוד ארוך, אבל אני אספר לכם את כל הסיפור הממש ממש יפה ומרגש ומאוד מאוד מעניין של הטינג'רס האלה שבאו והיו פה מהצפון. אז אנחנו מדברים עכשיו על עוד כתבה, בסדר? זה כתבה של גלעד ילון, והוא מדבר על הנוער, the teenagers, שנעקר, that has been uprooted, בסדר? הנוער שנעקר מחפש אוזן קשבת, an ear that is listening. חשבתי שתל אביב זה עיר של שבורים, it's a city of broken people, אבל כאן עזרו לי. אז בדיוק אחרי חצי שנה, אחרי שהמלחמה התחילה, כל הזמן היו בתל אביב עוד ועוד ועוד ילדים ובני נוער מהצפון. היה בסך הכל יותר מ-1,500 נערים, teenagers. ומהר מאוד ראו שיש הרבה בעיות. הרבה בעיות בעיקר לנפש. והמדריכים של הפרויקט של אכפת בלילה, הם גם ישבו וחיפשו אותם גם.
הם יושבים, הם מדברים איתם, הם משחקים איתם, ועוזרים להם בזמן שהכי הם צריכים. זה לא קל להיות טינג'ר, אוקיי? זה ממש לא קל. ובטח זה לא קל כשבאים לבית שלך ואומרים, עכשיו אתה צריך לעזוב, ואתה עובר לתל אביב לגור באיזה מלון. אז הם מספרים פה, הם מדברים קצת עם הנערים. יש מישהי שקוראים לה רותם. היא הייתה בת 15, אוקיי? והם עזבו את קריית שמונה, זו עיר גדולה בצפון, שבועיים לפני שממש החיזבאללה התחיל לזרוק את הטילים. וגם שירה, בת 17, גם הגיעה מקריית שמונה. והן מספרות שהמלחמה היא גרמה לנו, היא עשתה שאנחנו נהיה כמו מבוגרים, like adults. אנחנו לא יכלנו להמשיך להיות ילדים. כל הזמן אנחנו פתאום היינו צריכים להיות מבוגרים. אבל כשאנחנו היינו פה עם הטאקי ועם הפטל, פתאום אנחנו היינו כמו ילדים. כמו ילדים רגילים שרוצים לשחק, ופתאום זה הרגיש כל כך טוב. פתאום היה משהו שאנחנו יכולים לחכות לו. ואנחנו הרגשנו קצת פחות, a little less, קצת פחות אבודים, a little less lost. יש גם ילדים ממש קטנים. שרון, שהוא בן 12, גם הוא בא מקריית שמונה, הוא בא עם אח שלו כמה פעמים למקום הזה, למקום שהם עשו. זה היה בכיכר אתרים. כיכר אתרים זה מקום בתל אביב ליד כל המלונות. והוא אומר, יש לי עכשיו חברים מהרצליה, מטבריה, מקריית שמונה, מכל הארץ, אבל זה לא היה קל. זה לקח לי הרבה מאוד זמן, אבל אני מדבר עם המדריכים, ואני כל כך שמח, ככה הוא אומר, שהם באים לעזור לילדים כמוני. זה מאוד יפה, ואני רוצה להגיד להם תודה. אז מה שקורה במקום הזה, בזמן של המלחמה, היו באותו זמן, היו נערים טינג'רס שהם גם מתל אביב, גם מהצפון וגם מהדרום, from the south, בסדר? כולם היו צריכים להיות ביחד, אין ברירה, there's no other choice, בסדר? אבל פתאום היה בזה גם משהו קצת קסום זה magical, בסדר? והוא אומר שכולם ביחד, ועוד פעם, בגובה העיניים, בסדר? לא מלמעלה למטה, וזה מקום שהוא לא שיפוטי, non-judgmental, לא שיפוטי לנו, לא שיפוטי לילדים, וזה מקום שאפשר פשוט להירגע, to calm down. יש מישהי שקוראים לה חני גלעד. חני גלעד היא הייתה מדריכה שם בפרויקט. והיא עבדה בטלוויזיה, אבל אחרי 7 באוקטובר לא היה לה עבודה. אז היא חיפשה עבודה, ואז היא אמרה, אוקיי, אני רוצה לעבוד, אני רוצה להיות מדריכה בפרויקט. והיא אמרה שזה קצת קשה קודם כל לעבוד עם טינג'רים, אוקיי? כולם יודעים את זה. היא אמרה, הם בוחנים, they test you, הם בוחנים אותך, בסדר? והיא אמרה, זה לוקח זמן, אבל אחרי הזמן את פתאום מתחילה לדבר על דברים כל כך מעניינים, שכל כך חשוב לדבר, על איך הם מסתדרים עם כל המצב, על כל הדברים שבאמת כל כך מפחידים. והיא אמרה שזה היה כל כך יפה לראות איך כל הנערים לאט מסתדרים, אחרי שבהתחלה היה כזה קצת מסתכלים, קצת סקרנות, curiosity, וקצת עוינות, hostility, אבל זה הסתדר, עוד פעם היא אומרת, כמו קסם, like magic. רותם, אותה ילדה רותם, בת 15 מקריית שמונה, בימים הראשונים שהיא באה לתל אביב, היא לא הכירה אף אחד. היא הייתה בחדר במלון כל יום. לפעמים היא הייתה הולכת ללובי, אבל היא לא
הייתה מדברת עם אף אחד. אבל לאט לאט ילדים עושים מה שילדים עושים, היא התחילה להתרגל, to get used to. התחילה להסתובב בתל אביב, להכיר חברים חדשים, והיא אומרת שהמדריכים פשוט יודעים לתת את ההרגשה הזאת, שאתה צריך בדיוק בזמן הזה, והם עזרו לי מאוד מאוד. וכאן האתגרים, the challenges, האתגרים של הילדים הם אחרים. זה לא ילדים ששותים או מעשנים, זה לא הפחד. זה יותר הטראומה שלהם. זה ילדים שהם בבית, במלון, לא בבית, הם במלון, בחדר קטן, עם הדודה, עם הסבתא, בלי מוטיבציה, יושבים, מסתכלים כל היום בגוגל ורואים סרטונים של מלחמה וזוועות, horror things, כל היום, ובמקום זה הם יכולים לשבת עם חברים ולהיות. גם סתיו, היא בת 12, גם מהצפון, היא אומרת, אני הכרתי כל כך הרבה חברות וחברים חדשים, והמדריכים כל כך מנסים לעזור ולדבר, והיא מספרת שפעם אחת הייתה לה שיחה עצובה, a sad conversation, שיחה עצובה עם אחד המדריכים. היא אומרת, זה היה נושא רגיש, a sensitive topic, שאמרתי, אוקיי, אני רוצה לדבר על זה. והיא דיברה, והם באו, ועזרו לי, והם דיברו איתי, וזה ממש עזר לי, והרגשתי יותר טוב ויותר משוחררת, free. היא אומרת, אני אקח מפה את הזיכרונות הטובים. אני הכרתי הרבה חברים, והמדריכים נתנו לי דוגמה טובה, a good role model, ועזרו לי ברגעים קשים. אני חושבת שזה כל כך יפה שילדה, שהיא הייתה צריכה לעזוב את הבית שלה ולבוא לתל אביב, פתאום אומרת, יש לי זיכרונות טובים, good memories. זה כל כך מיוחד. זה ממש לעשות מהלימון לימונדה, from the lemonade, כן? ככה אומרים באנגלית גם, בסדר? ואז רותם היא אומרת, גם לי הייתה שיחה רגישה, שהייתי ממש צריכה את העזרה, הייתי צריכה את האוזן. היא אומרת, אני כל החיים אני אזכור את השיחה הזאת. היא תמיד תהיה בלב שלי. וגם החברים החדשים, מסדרות, מהדרום, from the south, וכל האנשים, זה פשוט כל כך היה מיוחד לפגוש את כולם. אני קצת עצובה שהם עזבו, כי זה היה בזמן שהאנשים מהדרום כבר חזרו לדרום. היא אומרת, אבל הם תמיד יהיו איתי בלב, ואני אשמור על קשר, I will keep in touch, כי זה פשוט הבית השני שלנו. שירה מקריית שמונה, היא הגיעה במקרה, by chance, לאכפת בלילה. היא אומרת, אני לא יודעת מה הייתי עושה. מה הייתי עושה כל החודשים האלה? What would I do? אם לא הייתי באה לפה, אני לא יודעת. והמשפחה שלה עזבה את תל אביב, ושירה חוזרת, היא כל הזמן באה, פעמיים בשבוע, twice a week, היא באה באוטובוס לבקר. היא אומרת, אני הייתי כל כך מבולבלת, confused, ופה היה לי מקום שאני יכלתי להרגיש בית, ואני רוצה לחזור לפה. היא אומרת שבימים הראשונים של המלחמה, באו 4 חיילים, 4 soldiers, לקחת אותה מהבית עם המשפחה שלה. הם אמרו, יש לך כמה דקות לקחת את מה שאת צריכה וללכת. היא אמרה, אני לא ידעתי לאן אני נוסעת, אני לא מכירה את תל אביב, זה כל כך שונה מהחיים שלי. אני באתי למלון ואני לא מכירה אף אחד. לקחו אותי מהחברים שלי, מהלימודים, אני לא הבנתי מה קורה, איפה אני? היא אמרה, בהתחלה, בימים הראשונים, היא כל הזמן הייתה אובססיבית עם החדשות.
כל הזמן היו אזעקות, there were sirens, והיא הייתה אובססיבית, והיא כל הזמן התפללה, she prayed, שתוכל לחזור הביתה, היא אמרה אצל נערים ונערות אחרים, שהיא מכירה, היה אלכוהול ועישון, זה גם היה דרך להתמודד to cope. גם רותם לא הכירה, she didn't know about, היא לא הכירה את הפרויקט, עד שהמדריכים באו ממש למלון, הם היו באים ממלון למלון למצוא ילדים, למצוא נערים ולומר בואו. והיא אמרה אוקיי, אני אנסה. והיא אמרה בסוף אני ממש התאהבתי, I fell in love, הייתי באה כל ערב, חודשים, כל ערב. והיא אומרת אני באה כמה שאני יכולה. ובאמת לפרויקט הזה היה כל מיני מודלים, בסדר? לפעמים הם פוגשים את הנערים בחוץ, ולפעמים הולכים אל המלון. כשהמלחמה הייתה יותר ויותר קשה, אמרו שאסור להיות בחוץ. אז באמת כל המדריכים באו אל המלון, והילדים נפגשו בתוך המלון עם המדריכים. והם היו באים, מחפשים, לדבר איתם, והם היו כל כך חכמים בפרויקט הזה. הם עשו באמת, כל הזמן חשבו על מה הדרך הנכונה לעשות. אז לפעמים הם היו עושים את זה בחוץ, לפעמים בתוך המלון, לפעמים בגלל המלחמה לא היה אפשר, לא היה אפשר לעשות בחוץ, אז עשו את זה בתוך המלונות, ולפעמים הם היו הולכים ליד המלון, מסתכלים, מחפשים נערים שצריכים עזרה, וכל הרעיון היה לא לקחת את הנערים, את הטינג'רס, ליום אחד, לשעתיים, לעשות להם הופעה, פרזנטציה, משהו, אלא לעשות משהו באמת שיהיה להם שגרה, a routine, שגרה יומיומית, a daily routine, מקום שזה יהיה עוד מקום שהם הולכים לשם. יש עוד שתי בנות, אחיות, ספיר ותמר, אחת בת 13 ואחת בת 16. הם היו מעוטף עזה, מהדרום, וכבר הם היו צריכות לעזוב את הבית שלהם כבר בשבוע הראשון של המלחמה. ובגלל הפרויקט הם הכירו חברות וחברים חדשים מהמרכז, מהצפון, הם אומרות, אנחנו אפילו לא ידענו איפה זה קריית שמונה, אוקיי? הם באות לשחק משחקי קופסה, לשחק סנוקר, לדבר עם המדריכים, ואפילו הם פוגשים לפעמים את ההורים של החברים שלהם, והמדריכים תמיד שם כשצריך אותם. אם הם רואים שמישהו עצוב, הם מקשיבים והם עוזרים. היא אומרת, פעם אחת אני בכיתי ודיברתי עם מדריכה והיא ממש עזרה לי. וגם חברה מקריית שמונה נזכרה, she recalled, she re-remembered, היא נזכרה במשהו קשה, ומדריכה באה ודיברה איתה וזה ממש עזר לה להרגיש טוב יותר. וזה לא רק לעזור לילדים שהם בודדים, lonely, שזה מאוד חשוב. היא אמרה שזה גם ממש עזר לעשות תקשורת, communication, בין כל האנשים. היא אומרת, שירה, בת 17, היא אומרת שהיו הרבה ילדים שהם מאוד ביישנים, very shy. זה באמת פרויקט מדהים, בגלל שזה לא בית ספר, וזה לא מקום שבו סתם ילדים מסתובבים, זה מקום שיש אנשים טובים ואנשים מוכשרים, talented, מבוגרים שעובדים, יודעים לעבוד עם בני נוער, וכל יום הם עובדים ביחד. זה כמו ממש מרחב, מרחב של healing, בסדר? אז היא אומרת שהיו הרבה מאוד ילדים ביישנים, shy kids, ופתאום שם לאט הם למדו להכיר חברים ולדבר ולהגיע למקומות כל כך טובים. והיא אומרת שזה קרה בגלל שהמדריכים פשוט היו שם ושמעו ועזרו, ובגלל שהיא דיברה עם החברים והיא דיברה עם המדריכים, זה מאוד עזר לה להתרגל, to get used to, ולהסתגל, to adapt, להסתגל למצב החדש ולהיפתח, to open up ולהיות עם האנשים. היא אומרת, בשבילי זה היה
כמו בית, זה הזכיר לי, זה מה שהזכיר לי, it reminded me, זה הזכיר לי את הבית. המדריכה חני רוצה לספר על ילדה אחת שהיא אומרת שהיה לה מאוד מאוד קשה בלימודים, וגם ההורים שלה הם לא האמינו, they didn't believe in her, הם לא האמינו בה. והיא הקשיבה לה, והיא דיברה איתה, והן מדברות כל יום. והיא אומרת שהיה גם איזה נער שממש היה צריך לשכנע אותו, בוא, וגם כשהוא בא, הוא לא רצה לדבר עם הילדים, הוא רק רצה עם הנערים, רק לדבר עם המדריכים. אבל לאט לאט פתאום היו לו יותר חברים, ובזמן שהוא עזב, שהוא חזר הביתה, לחברים החדשים היה קשה לומר שלום, אוקיי? ופתאום הם מגלים שיש להם כל מיני דברים, כל מיני תכונות, characteristic, שאולי אם הם לא היו עוזבים את קריית שמונה, לא יוצאים מאזור הנוחות. מה זה אזור הנוחות? comfort zone, אוקיי? לא יוצאים מאזור הנוחות, הם לא היו מבינים, הם לא היו מכירים. פתאום יש אנשים, ילדים, נערים שהם הבינו שהם, יש להם דעה, they have an opinion, אולי חלק אפילו יודעים להוביל, to lead, הם למדו כל כך הרבה על עצמם. הם לא רק למדו להכיר אחד את השני ולהכיר את עצמם, הם גם למדו להכיר את תל אביב, אוקיי? אז רותם אומרת, אני לא אהבתי את תל אביב, אני חשבתי שזה עיר, שזה עיר של שבורים, broken people, עיר של טבעונים, vegans, סנובים והזויים, delusional people. היא אומרת, היה לי ממש קשה בהתחלה, וגם אני הלכתי בשביל אופניים in the bike lane, וכל הזמן אני כמעט נדרסתי, I was almost run over, כי היא לא רגילה לשביל אופניים. אבל היא למדה להכיר את האנשים מתל אביב, ועכשיו היא אמרה, עכשיו אני לא חושבת על זה. אני פתאום התחלתי לקלוט, to understand, לקלוט את הווייב. אני התחלתי להבין ולאהוב אותם. היא אומרת, אני ממש חושבת שהם אחלה של אנשים, great people. ברגע שמבינים איך לדבר איתם, אני ראיתי שיש אנשים מאוד מיוחדים בתל אביב. תל אביב פתחה לי את העיניים ואני גיליתי עולם חדש ודברים שלא היו לי בקריית שמונה. כמו שיש חנויות שפתוחות אחרי השעה 10, ושיש עולם ותרבות, culture, ששונים מכל מה שהכרתי. אז אני מקווה שאתם הקשבתם עד פה, אני חושבת שזה כל כך יפה וכל כך מתוק, ואני חושבת שזה מאוד מעניין, כל הסיפור הזה. אולי יום אחד יש כבר כמה סרטים תיעודיים, דוקומנטריים על אנשים שבאו לתל אביב בזמן של המלחמה, אבל זה באמת סיפור כל כך מעניין, מה אנשים עברו, מה קרה להם. אני שמעתי גם סיפורים כל כך מעניינים. זאת הייתה תקופה, it was a period of time כל כך קשה עם המלחמה, ועדיין היה פה לב כל כך גדול ופתוח, וכל כך הרבה אנשים שרוצים לעזור מכל מיני כיוונים. באמת האנשים האלה שהיו פה במלונות, הם קיבלו כל כך הרבה אהבה מהאנשים בתל אביב, מכל כיוון שאפשר אפילו לחשוב, וזה מאוד מיוחד, וזה מאוד מרגש לקרוא את הדברים האלה, שלא נצטרך, we shouldn't need this anymore, באמת, שלכולם יהיה בשורות טובות, ואנחנו נתראה בפעם הבאה.